בזמן שכולנו נאנקים תחת נטל הארנונה בישראל והמיסים העירוניים, היום מפרסם דוח מבקר המדינה את הדוח שלו שבדק מה קורה ברשויות המקומיות, בעיריות השונות. המבקר מצא כי החגיגה כוללת מינוי מקורבים, נסיעות לחול שאינן מבוקרות, ובקיצור, אין שלל קומבינות, על חשבוננו כמובן. אליעד שרגא, יושב ראש התנועה לאיכות השלטון, שלום. שלום סיוון. אז נו, אתה רואה את שלל הממצאים האלה של דוח המבקר, מה צד את עיניך שם, על מה אתה שם את הפוקוס? תראי, לצערי הרב, סיוון, מה שהיה הוא שיהיה כנראה, ככל הנראה הדברים שמציף מבקר המדינה, זה דברים שלצערי הרב עם ישראל נתקל בהם פעם אחר פעם בשנים האחרונות. השלטון המקומי הוא החצר האחורית של מדינת ישראל, מתנקס שם הרבה מאוד כוח, הרבה מאוד שררה, שמנוצלת לרעה על ידי ראשי הרשויות המקומיות. לא לחינם אנחנו מוצאים אותם אחד אחר השני, נגררים לחדרי החקירות של היחידה לחקירות הונאה במשטרת ישראל. והמבקר מצביע על אותם דברים, בין אם פגיעה קשה בשומרי הסף, כשמדובר במבקרים ומדובר בגזברים ומדובר ביועצים משפטיים, פוגעים בהם פעם אחר פעם, בין אם רגולטור חלש ונרפה בדמות משרד הפנים שלא מפקח ולא מבקר על ההתרחשויות במשרדי הרשויות. ובין אם, כמו שאמרת בתחילת דברייך, במינויי מקורבים, במכרזים תפורים, בנסיעות של מקורבים לחול, כל מה שאנחנו חושבים שמערת השחיתות יכולה לספק לנו, אנחנו מקבלים את זה בצורה מרוכזת בדוח. לא שזה מפתיע, אבל זה שוב מאוד כואב, מאוד צורם, ומראה כמה אנחנו מדלגים כל הזמן לאחור במורד מדרגי השחיתות העולמיים. זה גם מסביר את זה. כן, זהו. זאת אומרת, לא רק שאנחנו לא מתקדמים בעניין הזה, תופעת השחיתות רק הולכת ומתרחבת בעיקר בשלטון המקומי. אין הרתעה. נכון. אנחנו לתומנו סברנו, במיוחד, את יודעת, סיוון, אחרי פסק הדין של אולמרט, ששם יש רטוריקה מטורפת של כבוד השופט דוד רוזן, הוא כתב פסק דין שזה באמת מאסטרפיס, שבה הוא מתאר את מהירת השחיתות, והוא גם גזר עונש מאוד משמעותי, אמנם התהפך בסופו של יום בבית המשפט העליון, עונש מאוד משמעותי על ראש ממשלה. ומצעד ראשי הערים שנכנסים לכלא אחד אחרי השני. אז אתה מצפה, אתה יודע, בן אדם הגיוני מצפה שזה באמת יהווה סוג של הרתעה כנגד העוסקים במלאכה. אבל כמו שאת אומרת, סיוון, הגם שלכאורה יש הרתעה והגם שאנשים הולכים לכלא, זה לא מרתיע אף אחד. זה רק ממשיך ומתגבר. ולצערי הרב, מערכת אכיפת שלטון החוק עוד לא הצליחה לייצר מספיק כימותרפיה שתצליח לטפל במהרה הזאת שנקראת שחיתות שמשולה לסרטן. פשוט התאים הסרטניים מתפשטים. אז בוא נהיה פרקטיים. מבקר המדינה מפרסם כרגע את הדוח הזה. יקרה איתו משהו שהוא פשוט יתווסף לגנזך שעמוס ממילא באין ספור דוחות קודמים? משהו ישתנה? את שוב מצביעה לאחת מהתקלות הקשות של הביקורת. רוב הביקורת היא לא בזמן אמת, לפעמים, במיוחד המבקר הקודם, לזכותו יאמר, מיכאל לינדנשטראוס היה זה שהוציא דוחות איטיים, דוחות בזמן אמת, גם אם היו דוחות חלקיים שהצליחו למנוע הרבה מאוד מההתרחשויות. הדוח הזה, כפי שיקרה ככל הנראה, ילך לבית עולמו, יהיה ספון על אחד מהמדפים, יעלה אבק. אנחנו עושים בתנועה לאיכות השלטון כמיטב יכולתנו, אנחנו לוקחים פרקים מסוימים בתוך הדוח, אנחנו מכריחים את מבקר המדינה לעקוב אחרי אותם ליקויים שהוא גילה. אנחנו גם דורשים מרשויות מקומיות לתקן, ובמידה ולא אנחנו הולכים איתם לבגץ, אבל זה לא מספיק.
אני מאוד מקווה שבאמת, אגב, התנהלות מבקר המדינה, כן. אנחנו עתרנו לפני כשנה לבגץ על כך שמבקר המדינה לא מוציא דוח על תיקון הליקויים. זה לא מספיק לחשוף את הליקויים. מה שחשוב זה שמבקר המדינה יבדוק את הליקויים שהוא גילה אחרי חצי שנה ויראה ויווכח האם הליקויים האלה תוקנו. אנחנו קיבלנו החלטה מבגץ שהוא מחויב לעשות כך. אני מאוד מקווה שהוא יעשה, ועצם העקיבה של מבקר המדינה על תיקון הליקויים אולי בסופו של יום תגרום לכך שהדוח שלו לא יהיה תיאורטי בלבד, אלא דוח שייושם. יושב ראש התנועה לאיכות השלטון אליעד שרגא, תודה רבה לך על השיחה הזאת. המון תודה לך, ותודה לעזרתך במלחמה בשחיתות. תודה רבה.